שלום, היום נדון על איך לפתח את שרירי הגב ואילו תרגילים יש לבצע. ולסיום אתן לכם שני טיפים חשובים לאימון שרירי הגב. במקרים מסוימים אני אמליץ למטופל להתחיל בתרגיל דדליפט, היות והוא מחזק את שרירי הגב התחתון והירכיים, בעיקר את שרירי ההמסטרינג, הירך האחורית שלנו בעצם. כמו גם תרגיל שידוע כמגרה שחרור של הורמונים מנבוליים, כגון הורמון גדילה, טסטוסטרון וכו'. בנוסף יש לומר כי בתרגיל הדדליפט מתקדמים מהר יחסית במשקלי האימון. למרות שאני מעדיף לשלב את תרגיל הדדליפט באימוני הרגליים ולא באימוני הגב, אך בכל זאת כל מקרה לגופו. אז נתחיל בתרגיל הראשון שהוא, אני מכנה אותו מלך התרגילים לשרירי הגב, הלא הוא עליות המתח. לדעתי הוא אחד התרגילים הבסיסיים ביותר לאימון בשרירי הגב, הוא מפעיל את כל שרירי הגב, החל מהלטיסימוס דורסי, שזה הרחב גבי, שרירי הטרפז, הרומבואידים וכו'. ומיד בסיום תרגיל המתח אני ממליץ לעשות עליות כתפיים, כלומר, עדיין לחזוק, לתפוס במות המתח ולהרים רק את הכתפיים למעלה, כך שרק הכתפיים והטרפז בעצם יזוזו, נכווץ אותם אחורה, ככה אנחנו נחזק ונייצב את הסקפולה, את השכמה. עליות מתח באחיזה תחתית, אוקיי? יש לנו אחיזה תחתית, יש לנו אחיזה עילית. אחיזה תחתית זה עם כף היד כלפי בצורה כזאת פנימית. אם נשווה עליות מתח באחיזה תחתית בהשוואה לאחיזה עילית רחבה, אוקיי? עילית ורחבה, כך נפעיל בעצם את שרירי הרחב גבי. ככל שאנחנו אוחזים יותר רחב על המוט, אנחנו נפעיל יותר את הלטיסימוס דורסי, אנחנו מותחים אותו יותר בעצם. כי התנועה שאנחנו מבצעים היא תנועה כזאת, אוקיי? הקירוב של הזרוע בצורה כזאת. כשאנחנו עושים אחיזה תחתית צמודה או אחיזות צמודות, בעצם אנחנו עושים את התנועה הזאת. הקירוב של הזרוע כלפי מרכז הגוף היא בצורה כזאת ולא בצורה כזאת. וכאן בעצם אנחנו עובדים, אנחנו גם מגרים את שרירי החזה לעבוד כאן, כך למעשה ניצור מעמסה גדולה יותר על שרירי הבייספס, הידור ראשי בזרוע, ועל שרירי הפקטורל, שרירי החזה. לכן אני ממליץ לרוב לעשות אימון מתח רחב, קצת מעל לרוחב הכתפיים. למעשה יש להם מחקרים שעשו EMG, והולכה חשמלית עצבית, בעצם ככה בודקים כמה יחידות מוטורית עובדות, אז מחקרים כאלה הראו שהשוואה של אחיזה קצת מעל לרוחב הכתפיים, משהו כזה, בהשוואה לאחיזה רחבה או צמודה, אז האחיזה קצת מעל רוחב כתפיים הפעילה הכי הרבה את שרירי הלטיסימוס דורסי, את שרירי הגב בצורה הכי טובה. ובהמשך לתרגילי המתח, לאלו שאינם מסוגלים לעשות עליות מתח לבד, יש שני אפשרויות לעשות מתח. השיטה הראשונה זה לעשות את זה על גרביטון, מכשיר שעוזר לנו בעצם לעלות, הוא תומך ועוזר לנו לעלות. ואופציה שנייה זה לעשות רק את הירידה, אוקיי? כלומר לעלות בקפיצה או לעלות על כיסא ולעלות על מות המתח ולעשות את הירידה בצורה איטית. זה שני, כלומר חזרות שליליות, זה שני השיטות שאפשר לחזק את הבן אדם בעשיית המתח, כי מתח זה תרגיל בסיסי ומאוד מאוד מאוד חשוב להרבה אנשים כדי לפתח מסה, כוח בשרירי הגב. ואחרי שדיברנו על מלך התרגילים המתח, נדבר על תרגילי חתירות, כמו למשל תרגילי מסור, אותה תנועה שעושים בצורה כזאת, טיבר, אוקיי? שנשענים, אפשר לעשות אותו בשיפוע, אפשר לעשות אותו עם מכשיר, חתירות ברבל, כלומר אימות, חתירות אימות וכו'. תרגילי החתירות האלה מפעילים יותר את שרירי הרומבואיד והטרפז בהשוואה לרחב גבי, ללטיסימוס דורסי, אוקיי? פחות את הרחב גבי, יותר את השרירים הפנימיים של הגב. תרגיל של פולי עליון, או וינץ' רחב או צער לפנים. זה אותו, פועל על אותו עיקרון של עליות מתח בעצם, אנחנו מושכים את מות הפולי כלפי לפנים או בצורה אחרת, בדומה לעליות מתח. כנ"ל גם האחיזה שהסברתי, אחיזה צמודה יותר, אחיזה צמודה בעצם יוצרת מעמסה יתרה על הבייס בסדר השרירה הפקטורליס, אוקיי? והיא עובד, כל שעובדים צמוד יותר, אנחנו עובדים יותר על אזורים פנימיים יותר בגב. כל שעובדים רחב יותר, אנחנו עובדים על אזורים הרחבים יותר. ככה אנחנו מרגישים יותר את המתיחה. כשאנחנו עובדים עם היד, עם המרפק, מקרבים אותו כלפי ככה, כלומר שעושים עליות מתח כאלה, או שעושים עליות מתח כאלה, זה קצת שונה. אומנם אנחנו עובדים על אותם שרירי גב, אבל זה בצורה קצת וריאציה שונה כמו שהסברתי בעליות מתח. והעדפה שלי היא בעיקר משיכות לפנים ולא מאחורי העורף, כך נקל על מפרקי הכתפיים ונמנע לחץ על חוליות הצוואריות. כשאנחנו עושים וינץ' רחב לפנים, אנחנו פחות משתמשים בצוואר. כשאנחנו עושים וינץ' רחב לאחור, אני אפנה את הפרופיל אליי,
יש לו נטייה ללחוץ על הצוואר ככה, ולמתוח את זה ככה, ולכן יש יותר נטייה לפציעות צוואר, עד כדי לפעמים אולי גם פריצות דיסק במשקלים כבדים שעובדים, מהמאמץ היתר במצב הזה. כשמתאמנים עם משולש, עם אותו משולש באחיזה בעצם צרה, אנחנו מפעילים יותר את המרכז של הגב, יותר את הטרפזים, וככל שאנחנו עובדים באופן רחב יותר כפי שהסברתי, אנחנו מגרים יותר את האזורים הרחבים יותר של הגב, כמו הלטיסימוס דורסי וכו'. ולקראת סיום אני ממליץ על תרגיל הפול אובר, או שניתן לשלב אותו כסופר סט עם תרגיל אחר, למשל עם משיכות מפול עליון, כלומר עם אותו וינץ' למשל, לשלב אותו כסופר סט עם פול אובר, אפשר עם קבלים, אפשר פול אובר בחופשי, כלומר עם משקולת ובשכיבה, ובסיום אימון הגב, לרוב בסיום לא תמיד, אני ממליץ לעשות הרמות כתפיים, שרגס מה שנקרא, זה לטרפז העליון, כלומר אנחנו מרימים את הכתפיים כלפי מעלה, ואז בעצם אנחנו עובדים על החלק העליון של הטרפז, בעיקר מגרים את החלק העליון. רק יש לומר שהתרגיל לא מומלץ לאנשים שיש להם כתפיים צרות, היות הוא ייתן להם צורה של בקבוק פפסי קולה כזה, אוקיי? למי שיש כתפיים צרות וטרפז גדול, אז הוא ייראה יותר בצורה כזאת, זה משהו קצת מעוות כזה. אז לא לכל אחד, תלוי במבנה גוף של הבן אדם. לכן צריך להתאים את התרגילים לבן אדם כמו כל פעם שאני אומר לכם. ולהלן שני טיפים שהבטחתי לכם לקראת סיום, אז באופן כללי אני ממליץ למרבית המטופלים שלי לבצע אימון לשרירי הגב במספר כללים. הכלל הראשון הוא אחיזה יחד עם האגודל, כמו יתר האצבעות. כלומר, האחיזה היא כזאת, אוקיי? עם כל היד ולא בצורה כזאת. כלל שני הוא להתרכז במשיכות עם המרפקים לאחור ולא עם שרירי הידיים, לא עם הבייספס. לא למשוך בצורה כזאת, כאילו מכאן, להתרכז שאתם מושכים עם המרפקים. היד לא עובדת. גם עם מרפקים אנחנו מושכים לאחור. ודבר מאוד חשוב זה התנועה של הכתפיים ממצב כזה למצב שאנחנו מבינים את החזה, כדי לקבץ את הגב בצורה יותר אופטימלית. כך למעשה אנחנו נטרל את שרירי הבייספס, הדור ראשי בזרוע, היות וכל פעולה של משיכה אנחנו קצת מגרים את השריר הזה, את הרעיון הוא כאן לנטרל אותו עד כמה שאפשר, ולהעמיס את רוב העבודה על שרירי הגב ולא על שרירי היד הקדמית. וכמובן אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה ובשמחה נענה לכם עליהן.